לפני שאנחנו בעצם מדברים על IPsec, אנחנו צריכים קודם כל להגדיר איזשהו מה שקוראים modes of operation. זאת אומרת, IPsec עובד בשני מודים, בסדר? לכל אחד מהשיטות שלו. זאת אומרת, אנחנו נדבר על ESP תכף, שזה בעצם הצפנה וקונפידנציאלית, אנחנו נדבר על AH, שזה בעצם אינטגריטי וכולי, וכל אחד מהם עובד בשני modes of operation. שמה זה בעצם modes of operation? modes of operation פירושו שהוא יכול לתת שני רמות של צורת תקשורת. הרבה דברים אמורים. אז כשאנחנו נדבר על modes of operation, אז יש מה שקוראים transport mode ויש מה שקוראים tunnel mode. transport mode זה בעצם כשאליס מדברת עם בוב כל הדרך מקצה לקצה, אליס ברמת העיקרון משתמשת ב-IPsec וגם בוב, ובעצם התיאום הוא מקצה לקצה. זאת אומרת, אנחנו בעצם משתמשים ב-IPsec כאפשרות להצפיל את השיחה בין אליס לבוב בצורה פשוטה, הרגילה. מה שקוראים טרנספורט מוד, כמו שאתם רואים פה זה בעצם מוצפן מקצה לקצה. בטאנל מוד זה לא עובד ככה. בטאנל מוד הרעיון בעצם מה ואומר, שאני מייצר איזשהו טאנל מוצפן, ובתוכו אני בעצם מכניס את ה-IP הסטנדרטי. זה טאנל מוד. עכשיו, ברמת העיקרון, טאנל מוד מאליס עד בוב לא היה נותן יותר מדי תוספת, כי זה כמעט כמו טרנספורט מוד, אבל הרבה פעמים משתמשים בטאנל מוד ברמה טיפה שונה, לכן הציור פה טיפה שונה, ומשתמשים בטאנל מוד ברמה שאם יש לנו איזשהו ראוטר או גייטווי בדרך, בסדר? אז זה ראוטר בדרך, ראוטר אחד, שהוא מדבר עם ראוטר שתיים, ותחשבו על חברה גדולה שיש לה שני קמפוסים, בסדר? אז בקצה הקמפוס יושב איזשהו ראוטר, שהוא מדבר, הוא מייצר איזשהו IPsec בינו לבין הראוטר השני, ועכשיו מבחינת כל מי שמאחורי הראוטר, זאת אומרת פה בצד שמאל, בסדר? כל מי שפה, אז ה-IPsec הזה שקוף לגמרי, והוא מדבר בצורה נורמלית. פה אנחנו רואים שהסורס למשל הוא S, הדסטיניישן הוא D, וזה גלוי לחלוטין, ואז מגיע לראוטר, הראוטר מכניס את הפקט הכמות שלי בתוך הטאנל, מעביר אותה לצד השני, ואז הראוטר לצד השני מוציא אותה החוצה, ושוב היא רואה את אותה פקט בדיוק. שימי לב שה-TTL שלו כל הדברים האלה הכל קפה, זה סתם נקודה מעניינת, ויש לנו טאנל, והוא בעצם עובר דרכו, מגיע לצד השני, ויוצא החוצה ומדבר עם D. זאת אומרת שתוקף שיושב פה למשל, זה בכלל המוצפן. אבל תוקף שיושב באמצע האינטרנט, פה אתה בכלל רואה שהסורס הוא R1 והדסטיניישן הוא R2, וכל התוכן שלו יכול להיות מוצפן אם מדברים על ESP, הוא יכול להיות Integrity Checked אם מדברים על AH. אז כמו שאמרת, אנחנו מדברים קודם כל על Mode of Operation, שיטות של איך רוצים להשתמש ב-IPsec. לאחד יש יתרון של Efficiency, למשל ה-Transport Mode הוא יותר Efficient, אתם תראו שהוא יותר או פחות עמוס, למה? כי לוקחים את ה-IP header עצמו ומשתמשים בו ולא מוסיפים עוד אחד מקדימה, תכף נראה, בסדר, אז הוא יותר efficient, לעומת זאת, מבחינת אנונימיות, אז לכאורה, הטאנל מוד יותר טוב, כי את ה-IP header אנחנו לא יכולים לשנות, אז אם ה-destination שלי הוא אליס, או ה-source שלי הוא אליס, וה-destination שלי הוא בוב, אז תוקף שיושב בדרך יכול להסתכל ולהגיד, מצוין, אליס מדברת עם בוב, על סמך הכתובות שלו, מה שזה לא יהיה. עוד דבר מקודם. בין שדברים על טאנל מוד, אז בעצם אליס נעלמת, והסורס הופך להיות הראוטר, או הפיירוול, או מה שזה לא יהיה, וגם הצד השני, אז יוצא שתוקף יושב בדרך, גם לא רואה מי בשני הצדדים בכלל מדבר עם הצד שכנגדו, אז יותר יותר אנונימיות גם ברמה של ה-IP header עצמו. אני פה שני מודים שלכאורה אנחנו צריכים לעבוד איתם, ואנחנו תכף נראה שכל אחד מהתתי פרוטוקולים של IPsec הוא בא בשני פלייבורים, איך הוא נראה כשהוא בטרנספורט מוד ואיך הוא נראה כשהוא בטאנל מוד.